אני רוצה להזמין את מי שגידלה את הילדים שלי, ונהניתי לקרוא באוזני הילדים שלי את המילים הכתובות שלה. גבירותיי ורבותיי, קהל נכבד, תעשו הרבה כבוד למיריק שניר. ערב מבורך, ציבור נכבד, מגיל רך ואילך. ערב מבורך ובל נשכח שהוא גם יום ולילה 500 לאירוע מתמשך שעלינו כולנו מוטל לסיים. ברוכות גננות נבחרות. ואפתח בציטוט. 100 ילדים הם 100 אנשים, לא בעתיד אלא כבר עכשיו, היום אנשים הם. לא עולם קטן אלא עולם ומלואו, לא פעוטים אלא נשגבים, לא תמימים כי אם אנושיים. כך כתב לפני 100 שנה יאנוש קורצ'אק, בן עמנו, חלוץ עולמי במאבק למען זכויות הילד, ועדיין דרך ארוכה לפנינו. הלוואי והאירוע הנוכחי הוא פסיעה נוספת בדרך הזאת. ילדים לא יצאו לעולם לרחובות כדי לתבוע את זכויותיהם. המאבק הזה הוא החובה שלנו כלפיהם. מהסופרת והגננת מרים רוט למדתי להקשיב רוב קשב לאמירות של ילדים, ללשונות הקטנים, על מנת להשתלם ולהשתפר באומנות החניכה וגם באומנות הכתיבה עבורם. מרים סיפרה לי על ילדה שכך אמרה, מאיפה באים הילדים אני כבר יודעת, אבל מאיפה באים המבוגרים? אפשר להשתעשע מדבריה, אך היא דיברה ברצינות. ובשפתה אמרה לנו, מבוגרים נראים לי שונים כל כך ממני הילדה שקשה לי לדמיין שהם היו פעם ילדים כמוני, או שאשתנה כל כך ואהיה פעם למבוגרת כמותם. אילו ניסחנו במילותינו את התהיות שלנו המבוגרים, היינו אומרים אולי כך, מאיפה באים המבוגרים אנחנו כבר יודעים, אבל מאיפה באים הילדים? ילדים מגיעים תמיד מן הטבע. הם מגיחים לעולם יצירי טבע מוחלטים, בעוד שהתרבות אליה הם נולדים משתנה כל הזמן, ומתרחקת מן הטבע כרכבת מאיצה, ובכך היא למעשה מרחיקה עוד ועוד את המבוגרים מיצירי הטבע שנולדים להם. בכל בית, בכל גן ילדים, נפגשים ומתנגשים טבע ותרבות. בדק הבית האקולוגי שלנו חייב להתחיל מהתבוננות עמוקה, ללא כחל וסרק, על מערכת היחסים המתקיימת בחברתנו, בין ילדות לבגרות, בין דמיון למציאות, בין טבע לתרבות. בעולם שמשתלטים עליו ניידים, מחשבים ובינה מלאכותית, משימה זו נהיית מאתגרת יותר ויותר. איך נמנע השתעבדות לטכנולוגיה המפתה החל מגיל צעיר? איך נעצור את הפגיעות הקשות באוצר הילדות האנושית? איך נטפח את מותר האדם על המחשב? איך נעצב בני אדם המשלבים בתוכם בשלמות טבע ותרבות? הקמנו ארגונים רבים וטובים להגנת הטבע בעולם, אך לא הקמנו עדיין את החשוב מכולם, את החברה להגנת טבע הילד, להגנה על זכותו לחופש, לחלומות, להשראה, ליצירה, ללמידה בדרכו בכל שלב. מידת הצלחתנו להגן על טבע האדם היא אשר תקבע יותר מכל את סיכויינו להצליח להגן על טבע העולם. מן המילה הגנה נגזרת המילה גן, וממנה המילה המקצוע השליחות גננת.
הגננת מטפחת גינה אנושית, מגננת ומגוננת בו זמנית. גננות זו אומנות נשגבת, שתכליתה להעצים את ייחודו של היחיד, ובו זמנית לאחד את היחידים ליחד עוצמתי. אופק בן 5 שאל, איך איש רע נהיה רע? ותמה בת 5 תהתה, נכון שכל התינוקות טובים, אז למה יש אנשים רעים? שניהם הציפו את השאלה על מקור הרע בעולם, וממילא גם את השאלה על מקור הטוב בעולם. זוהי הסוגיה והמשימה החיונית, איתה מתמודדות יום יום החונכות בגיל הרך. זו שאלת המפתח בה אנו אמורים לעסוק כחברה, והתשובה לה פשוטה, צלולה וברורה, אך דרוש עוז רוח כדי להקשיב לה. אם פגשתם אדם ויצרו רע, בדקו מה יתרחש בתהליך החינוך שלו. הוא לא בא לעולם עם יצר רע, הוא גם לא בא עם יצר טוב. הוא בא לעולם כדרך הטבע עם יצר לחיות, לשרוד, ללמוד, להתפתח. איך? בדרכו. ואיך אנחנו יודעים שזה חייב להיות בדרכו? כי לא היה ולא יהיה עוד אחד כמותו. זה הסוד וזו התכלית של המגוון האנושי האינסופי המבורך. ובידינו ובאחריותנו היא, עם היצר הטבעי, לשרוד וללמוד בדרכו, בדרכה, יתעוות ליצר רע או יתפתח ליצירה. תבורכו כולכן חונכות מופלאות, המייצגות אלפי גננות, המטפחות גנים אנושיים כל אחת בדרכה, ביצירתיות ובאהבה. המלוות ומעודדות ילדים וילדות בטיפוס המרגש, הקיומי, בסולם האורייני, כדי להשיג ידיעת השפה ואהבת השפה. למען ידיעת עצמם ואהבת עצמן, שהיא הבסיס ליכולת לאהוב את זולתם, ככתוב ואהבת לרעך כמוך. סבי מרדכי סגל, שהקים את סמינר הקיבוצים וגם את סמינר אורנים, אמר ככה, כל ילד וסולמו הוא, ואין איש יודע על איזה ארץ הוא מוצב ולאלו שמיים יגיע ראשו. מי ייתן והגננות כולן תהיינה ראויות לתואר הגננות של המדינה ושל הילדים כמובן, והמדינה תהיה ראויה להיקרא המדינה של הגננות ושל ילדיה כולם מיום היוולדם. תודה.